תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. היום אני הולכת לעשות לכם מדריכי טיק טוק מגניבים כאלה. אני אישית מאוד אוהבת לערוך את הסרטונים שלי בצורה שהיא קצת יותר מהרגילה. אני אפילו רוצה להסביר לכם בדיוק את הכיוון של הסרטונים, אז אני אשים כאן זה פה דוגמה שתבינו איזה סרטונים. היום אני הולכת ללמד אתכם איך לעשות את הסרטונים האלה, ובאופן כללי ככה אתם יכולים ללמוד ובעצם לייצר בעצמכם טרנדים חדשים או לחשוב בצורה שלכם איך להשתמש בזה. אני נותנת לכם בעצם את הכלים כביכול בשביל לעשות את הסרטונים האלה בעצמכם. חשוב לי להגיד שזה לא סרטונים שהם נורא קלים, זה לא משהו שיקח לכם כזה 5 דקות וסיימנו, זה כן משהו שצריך לעבוד בשבילו, וזה כן משהו שלוקח קצת זמן וגם לוקח זמן להצטיין. בפעמים הראשונות שיצרתי סרטונים כאלה הם היו ממש ממש גרועים, ואני אראה לכם גם איך לעשות את זה עם קאפקאט, ככה שאתם לא תצטרכו להוריד את התוכנת עריכה שאני בדרך כלל משתמשת בה, כי עולה $300 לשנה, אז אין צורך שתורידו את זה. אתם יכולים פשוט להוריד את אפליקציית קאפקאט שהיא בחינם לגמרי, ואני אראה לכם בסרטון איך להשתמש בה. אז יש לכם את כל הכלים לעשות סרטונים מגניבים ומיוחדים. והסרטון של היום הוא בשיתוף פעולה עם שין. כבר שמתם לב שהם מאוד עוזרים לי לחזור ככה לתלם, לחזור לעשות סרטונים. הם מאוד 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 מפרגנים לי, אז זה כיף, והם מאוד פתוחים גם לרעיונות שלי. כלומר, יש לי רעיון, אני אומרת להם, הם אומרים, יאללה, בואי נעשה את זה. אז זה ממש ממש כיף. אז אני ממש מקווה שאתם מפרגנים לי ואתם שמחים שאני מצליחה לעשות סרטונים. כי זה במיוחד בזכותם. ובעצם הסיבה שחשבתי שזה יהיה שיתוף פעולה מצוין, זה בגלל שיש לשין המון המון מוצרים שהם מושלמים לטיקטוקרים. כן, כן, יש להם מלא מלא תאורות וחצובות וכל מיני דברים כאלה שאם תקנו את זה בארץ זה יעלה לכם כמה מאות שקלים, ושם זה כאילו הדבר הכי יקר, הכי כאילו מקצועי שתראו שם הוא עולה איזה 100 שקל. כאן קים מהעתיד, ואני בכל סרטון שכחת להגיד לכם את זה, יש לכם אקסטרה 15% הנחה על כל האתר, זה עם כפל מבצעים, אז אם אתם רוצות להזמין, אל תשכחו להשתמש בקוד הנחה שלי, נמצא פה. אז זה באמת באמת שווה. אני הזמנתי תאורה כי כבר יש לי חצובה לטלפון, והרגשתי שאם אני אזמין עוד חצובה עם תאורה, אז כבר בעלי התחרפן, כי יש לנו הרבה יותר מלא חצובות בית. אבל כן הזמנתי גם חצובה קטנה, שהיא בעצם עומדת כזה על השולחן, והיא משהו שהוא קטן, שיק וקומפקטי וחזק מאוד, אגב. והוא מחזיק את הטלפון, ואז ככה שאני עושה סרטוני איפור, אז ככה אני לא צריכה לשים את כל השזזם הזה, אלא פשוט תאורה קטנה שככה תעזור לי. וכל הבגדים שתראו בסרטון, כולל השמלה המהממת הזאת, הם משין, אני ממש אוהבת את הבגדים שלהם. אני אשאיר לכם קישורים למטה, ואני אשים גם כזה חלקה נוספת, אולי אני אשים אותה בתגובות ולא בקריפשן, של כל מיני קישורים נוספים שאני לא הזמנתי, אז אני לא לוקחת עליהם אחריות, אבל יכול להיות דברים שיכולים לעזור לכם, כמו חצובות שמאוד מגניבות וכל מיני כאלה. אני אשים את זה בתגובות, ככה שלא תתבלבלו בין מה הזמנתי לבין מה אני ממליצה לכם להסתכל. אני מאוד מקווה שתהנו מהסרטון, כי באמת השקעתי עליו אומן, ואני ממש ממש גאה בו, אז שתהיה לכם צפייה מהנה. בסרטון הראשון אני עושה את הסגנון שאת הולכת כמה פעמים וזה נראה כאילו כמה נשים הולכות, אז מבחינת צילום אני פשוט מצלמת את עצמי הולכת באותו מסלול עם בגדים שונים. שימו את המצלמה באותו מקום ואל תיגעו בה בכלל. אני פשוט נותנת לסרטון לרוץ לאורך כל הזמן, כל נגיעה, אפילו הכי קטנה, יכולה להרוס את הרצף. ועכשיו אני הולכת לעבור לעריכה. כמו שאמרתי, אני משתמשת בתוכנת קאפקאט שהיא חינמית ונוחה וממש אחלה. אני שמה את הסרטון עם האוטפיט הראשון וחותכת את החלק שאני הולכת, ככה שיהיה רק את החלק הזה. אני לוחצת על אוברליי ומעלה את הסרטון השני. גם בו אני חותכת את החלק שאני הולכת, שיהיה רק את החלקים האלה. אני ממקמת את הסרטון איפה שאני רוצה שההליכה השנייה תתחיל, ואז באדיט, יש שם קרופ, אני חותכת את הסרטון שיהיה כאילו שני סרטונים במקום אחד. ואז כל כמה רגעים אני עושה את זה שוב ופשוט מזיזה את הקרופ שיהיה יותר ויותר מהסרטון השני, ואז ככה עם העריכה זה גורם לזה לראות שאני שם פעמיים וכאילו יש שני אנשים שונים. בגלל זה אגב היה ממש חשוב שלא תזיזו את המצלמה בכלל, תשאירו את כל התאורה אותו דבר, וזהו, ואז תעשו את זה ככה לכל הסרטונים, אם אתם רוצים לעשות 2, 3, 4, 10 ככה פעמים, תעשו את זה, וזהו, הסרטון שלכן מוכן. ועברנו לסרטון השני, שהוא אחד הסרטונים שאני הכי אוהבת לעשות. הוא מזכיר לזה קצת את פולי פוקט, זוכרים את זה? שוב פעם אני מעמידה את המצלמה בלי להזיז אותה בכלל, אני פשוט לוחצת ונותנת לזה לזוז. בקטע הראשון אני נכנסת ואני כאילו עייפה, ואז אני קופצת. כל פעם אני מוסיפה פריט לבוש אחד, קודם חולצה, עושה קפיצה, ואז אני שמה חצאית, אני עושה קפיצה, חגורה, קפיצה, ואז אני מנסה לקפוץ בכל פעם בצורה שהיא זהה, בדיוק אותו דבר, בדיוק באותו נקודה שאני נמצאת בה. ואז בקפיצה האחרונה אני עושה את ה, כאילו, נפילה
בצורה שהיא קצת יותר מעניינת, אני עושה ביי, כאילו שיהיה איזשהו משהו מעניין בסרטון, ועוברים לעריכה. החלק הראשון של העריכה הוא לחתוך את כל החלקים שצריכים. בכל הסרטונים של הקפיצה משאירים חלק שהוא יחסית קצר מהקפיצה, רק שאני נמצאת למעלה. אני גם עשיתי אותו שהוא יהיה קצת יותר איטי, כי קפצתי כזה מהיר מדי, לא יודעת להסביר. כל חלק אמור להיות באמת פחות משנייה, ואז החלק השני של העריכה הוא קצת יותר מסובך, אז תהיו איתי, תסתכלו בסרטון מה אני עושה, כי זה יהיה יותר מובן מאשר מה שאני אומרת. אז בקיצור, עושים צילום מסך להתחלה של כל סרטון קפיצה, ומעלים את זה בתוך האוברלי. אתם שמים את התמונה שהיא תתחיל קצת לפני שהקטע עצמו בעצם מתחיל. לוחצים על האפשרות של cut out ומסמנים את הבגד עצמו. כלומר, חותכים שיהיה לכם רק את הבגד עצמו, אבל ממש חשוב שהצילום יהיה בשנייה הראשונה, כדי שהחולצה או המכנס או החצאית, לא משנה מה שתעשו, שזה יהיה בדיוק כאילו באותה צורה של הסרטון, ואז ברגע שאתם מזיזים אותו, אז יהיה המשכיות. תעמיגו את הבגד בזמן ובמקום שהוא מתחיל, שזה יראה כאילו חלק מהסרטון, ואז מתחת לסרטון אתם תראו מן מעוין כזה עם פלוס, תלחצו עליו וזה בעצם תוקע את התמונה במקום, ואז תעברו כמה רגעים אחורה ותזיזו את הבגד מחוץ לפריים, זה אוטומטית יתקע אותו בצד הזה, ואז בעצם כשאתם לוחצים פליי הוא יזוז ישר למקום הנכון. ככה תעשו לכל חלק שאתם עושים, וזהו, הסרטון שלכם מוכן. ועברת לסרטון האחרון, מוכנות לזה? תצלמו את עצמכם כאילו אתם דמות מחשב שבוחרת בגדים. אולי זה יותר כמו פולי פוקט מהקודם, אבל לא משנה, זה נגיד מי סין. זוכרת מי סין? כמה שתתכננו את הסיפור יותר טוב לפני, ככה זה יהיה יותר יפה ויותר קל בעריכה. אני תכננתי מצב שאני פשוט גוללת את האפשרויות של חולצה, בוחרת חולצה, לא אוהבת אותה, בוחרת אחרת, אותו דבר עם חצאית ואז בוחרת נעליים. בהתחלה תצלמו את עצמכם כאילו אתם גוללות ובוחרות את הדבר הראשון. בסרטון הבא תעשו כאילו אתם מוציאות את הבגד, ואז כאילו אתם שמות את זה, ואז בסרטון השלישי תעשו את אותה תנועה שעשיתם קודם, רק שהפעם עם הבגד החדש. אגב, העריכה הזאת שאתם כאילו זורקות על עצמכם את הבגד, זו העריכה הכי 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 פשוטה שיש, פשוט צריך נורא לדייק מבחינת הזמנים, ואז זה נורא נורא קל. אחרי שסיפרתם את כל הסיפור שלכן, בכאילו הגיע הזמן לעבור לעריכה ולהוסיף את האלמנטים המעניינים. אז בשלב הראשון של העריכה נעשה את כל המבררים בצורה מדויקת, את התפיסה של המוצר, את ההלבשה של הבגד, כמו שאמרתי, המעבר הוא ממש פשוט, רק צריך להיות מדויק, וככה תעשו לכל אורך הסרטון. בשלב הבא תצלמו מסך מאתר של שין ותבחרו המון המון בגדים בסגנון. כמובן שתעשו את זה גם עם בגדת שיש לכם, אבל את כל שאר הבגדים זה לא באמת משנה אם יש לכם או אין לכם, כאילו זה לא רלוונטי, זה פשוט תמונה. ועכשיו תחתכו כל בגד כמו שעשינו בסרטון הקודם. יש כאן יותר משחק של לתקוע את התמונה במקום ולהזיז עם הזמנים. יותר זמן בגלל שיש כמה בגדים וצריך להזיז כל אחד, אבל ברעיון זה יחסית פשוט. וכשאתן מזיזות את הבגדים ואתן תוקעות את זה, ממש תדאגו שזה יהיה אחיד לאורך כל הסרטון, כדי שזה באמת ייראה כאילו אתם גוללות דף אחד. אם זה יהיה כאילו משהו יותר מהיר או משהו יותר איטי, זה ייראה פחות מרשים, אפשר להגיד. אבל שוב, עם הזמן לאט לאט תתאמנו וזה יעבוד לכם יותר טוב. וזהו, הסרטון מוכן. הסיפור שאני סיפרתי הוא יחסית ארוך, לכם את כולו בטיק טוק, אבל כאן אני אראה לכם חלק שהוא יחסית קטן, שישאיר לכם טעם של עוד. וזהו, זה היה כל הסרטון. אני ממש מקווה שנהנתם. אני אישית מאוד נהניתי לייצר את הסרטון הזה. כל הסרטונים הסופיים אתם יכולים לראות אותם גם באינסטגרם, כזה קצת שאני מוסיפה כתוביות ואני מוסיפה שיר, ויהיה כזה קצת יותר מעניין. ובאופן כללי, אם אתם רוצים לעקוב אחריי בטיק טוק, באינסטגרם וכאלה, אתם ממש ממש מוזמנים, אני לא אגיד לכם לא. אז אני מקווה שנהנתם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי.